הבית, אנחנו רוצים לדבר עם עורך דינו, שלום לעורך הדין משה גלעד. שלום וברכה, בוקר טוב. מה אומר הקליינט להגנתו? הקליינט אומר הרבה דברים להגנתו, אלא שאלה דברים שנמסרו במסגרת יחסי עורך דין לקוח, ובחקירתו, ולכן אינני יכול לספרם לכלל עם ישראל. ביצע או לא ביצע עבירות מין בעובדת שכיהנה תחתיו? התשובה שלי היא שהוא לא ביצע עבירה. ביצע מין? ביצע מין אך לא עבירת מין? התשובה שלי היא שהוא לא ביצע עבירה. ויותר מזה, לא אפרט, אין זה ראוי שדברים שמוחלפים בין עורך דין ללקוחו יעברו אחרי זה לכלי התקשורת. אז אני אוכל אולי לצטט לך מדברים שמתפרסמים בתקשורת, אם תרצה להתייחס אליהם, תתייחס, אם לא, לא. בבקשה. דובר על כך שגונדר משה שוהם יוסף ביצע, הייתה מערכת יחסי מין, על פי טענתו בהסכמה, היא עובדת תחתיו, ואני רוצה להזכיר לאדוני שמדובר בעבירה על החוק, עבירת מין, יחסים עם מי שעובד, עובדת מתחתיך, הם יחסי מרות, יש ביחסים האלה יחסי מרות, ולכן הם אסורים על פי החוק. ובכן, יחסים שנעשו תחת מרות, או בין מפקד לפקודה תוך ניצול יחסי מרות, יכולים להגיע לכדי עבירה. ואינני משיב, ואינני מתייחס כרגע לעניינו של מרשי זה. לא היו יחסי מרות? הוא לא היה המפקד של העובד הזה בזמן קיום יחסי המין? לא, זה דבר שידוע. הוא היה מפקד הכלא, והחשד הוא, כמו שאתה ציינת, לביצוע עבירות מין בעובדת שעבדה תחתיו. זה נכון. עכשיו, האם מדובר בהסכמה הזאת או אחרת? אני לא משיב. לא, אני יכול לומר רק דבר אחד באופן כללי. לא באופן אוטומטי, כל יחסי מרות, מעצם טבעם אוטומטי, אם מתקיימים יחסי מין, זה הופך לעבירה. בדרך כלל כן, לא תמיד. לצורך כך נועדה החקירה, לבדוק כל מקרה לגופו. אז אני מבין, אדוני, מדוע אתה לא רוצה להיכנס לפרטים שבינך לבין הלקוח שאתה מייצג. אבל תן לי דוגמה, אם אפשר, לבוס וכפופה לו, שמקיימים יחסי מין, והם כן במסגרת החוק. קורי, בעולם יכולים לקרות מערכות יחסים אשר נובעות מאהבה אמיתית בין בני זוג, ואשר מתאהבים אחד בשני ומקיימים מערכת יחסים אינטימית הנובעת מאהבה, ולעיתים אפילו מתגרשים כל אחד מבן זוגו הקודם, ואז אין כל קשר בין יחסי המרות לבין קיום יחסי המין. תול דוגמה שבאה פלונית, אני חז וחלילה לא מדבר על המקרה, באה פלונית ואומרת, אני אישה נשואה, יש לי ילדים, ומה לעשות? התאהבתי במפקדי. הוא דחה אותי. הוא אמר לי, תראי, זה לא מתאים. זה לא בסדר. אבל אני אהבתי. לאט לאט גם הוא אהב אותי. החלטנו להתגרש מבני הזוג ולחיות ביחד. עד עכשיו, הרומן הרומנטי מה שסיפרת, אבל על פי החוק החדש, אמור או